שלום וערב טוב לכם, מאצטדיון סמי עופר בחיפה, חצי גמר גביע טוטו, כאשר מכבי חיפה מארחת את הפועל תל אביב. סיבוב יפה, האם יש פה שריקה? אין שריקה, מוחמד מקבל את הכדור החוזר הזה. אבו פאני מנסה בעיטה לשער. ההזדמנות טובה למכבי חיפה. הוא חזק, נעצר אצל מאור. הנה הזדמנות עכשיו, ושטקוס לוקח את זה. איזה מצב נהדר למכבי חיפה. יובל אשכנזי בוחן את שטקוס, ושטקוס מוכן. מסירה טובה לסער, סער מכין את הכדור הזה, אמור לקבל חזרה, מחמוד ג'אבר מגיע ובועט לשער, ויכול להיות שהיה צריך אולי להחזיר את הכדור. מחליק אותו יפה לרוסה, רוסה בורח במהירות טובה וגם בועט טוב, ושדוש כהן נבחן בפעם הראשונה היום. שחקן טוב פה לרוסה. מוחמד ראשון לכדור הזה, מציע לשחרר אותו יפה מאוד. בוא נראה סטרין, ההתקפה הראשונה של הבחור הזה. התקפה טובה, הנה ההזדמנות, הנה ההזדמנות, הנה ההזדמנות. האם יש פה הכשלה? השופט אומר, תקום, תקום, תקום. ושום דבר לא קרה. יש פה החמצה, יורם. בינתיים דין דוד עם הכדור הזה, שוב מוציא אותו טוב. כמעט, כמעט בן סער מחליק את זה לרשת. הנה הצילי עם הכדור, מעלה את זה טוב. וכמעט שער. כמעט, כמעט. הנה הזדמנות, שטקוס עוצר פעמיים וגם בפעם השלישית. זו הייתה שוערות הירואית. קודם כל, כניסה טובה של אצילי בגב של ליידנר, מוריד טוב לסער, סער בנגיעה על הגוף של שטקוס, שטקוס מתאושש בפעם השנייה ומתנפל על הכדור בפעם השלישית. כדור פנימה לשרי, שרי עם כדור העומק דין דוד אוי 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 אוי, מצב יותר טוב מכדור העונשין שהוא בעט נגד נפצ'י. טאור מרחיק, והכדור נכנס! וכנראה שלא יהיו פנדלים. 1-0 מכבי חיפה, שתי דקות לסיום המחצית, 5 דקות. בעט, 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 בסוף נכנס לו. בדיוק. ושאתה בועט הרבה לשער, גם יכול לפגוע בגוטליב ולקפוץ פנימה. וזה מה שקרה לאבו פאני. חוסר מזל לגוטליב. בינתיים אצילי מקבל את הכדור בעמדה נוחה. שולח את זה ימינה הנה עוד אחד! וזהו דין דוד, שמעלה את חיפה ל-2-0 ולניצחון. ההגנה של הפועל תל אביב נגזרה לגזרים עכשיו. שדין דוד חופשי לגמרי בצד ימין כדי לקבל את המסירה ולכבוש. מכבי חיפה מנצחת כאן 2-0 ועולה לגמר גביע הטוטו מול הפועל באר שבע.